כחלק מהתוכנית שלנו להעצמה אישית, אנחנו נעבוד עכשיו על הפרט בקבוצה. המטרה שלכם היא כזאת מאוד ברורה. כל ההליכה תיעשה אך ורק על הקרשים. תעבור לפה, טוב מאוד. במסגרת פרויקט העצמה אישית של הפרט בתוך החברה, אנחנו עובדים פה על בניית האישיות, בניית האופי, התלות החברתית, כל מה שקשור באהבת חברים. שיצאו קצת מהפייסבוק, ויצאו קצת מדור המדיה והפלאפונים, והכל בנגיעת כפתור אתה מגיע לכל העולם, ואין שום השקעה, אין שום... הכל קל. המגמה היא שיאהבו את הקושי, שיאהבו את החיים, שיאהבו את האינטראקציה החברתית. שיאהבו את החברים, שיאהבו אנשים, שיאהבו חברה, שיאהבו לצאת, לטבע. אנחנו מלמדים אותם למלא את שעת הפנאי בצורה טובה. יש לך שעת פנאי, לא תשב מול המחשב ומול האינטרנט, אלא תבוא ותתחיל לעשות עבודת כפיים קצת. מה אתה עושה עכשיו? פח. למה? לשים במסדרון. תומר מכין לנו פח. הפח הזה ישרת את חברי הפנימייה בקומה השנייה במסדרון. ברגע שהתלמיד בונה את הפח, אז הוא לא מתעלם ממנו. ואם יש לו זבל ביד, אז הוא יודע שיש שם פח, כי הוא בנה אותו. פרי עמל ידיהם, הם יזמו פה את הכל, הם תכננו, הם עיצבו, הם חפרו, הם עדרו, הם עשו. מה אתה עושה? כל הצמחים האלה פה אנחנו שמנו אותם, הכל פה היה קורקר וזה. תראה איך זה נראה עכשיו, איזה יופי של פרחים. אבל למה, אתה פראייר? יש איזה גנן, פועלים. עושים את זה בגלל שאנחנו אוהבים את זה. לא בגלל שמכריחים אותנו, עושים את זה בלילה כל התלמידים של הפנימייה. אנחנו נהנים מזה. בונים פחים, כל הדברים, אתה רואה גם את השולחנות האלה, אנחנו בנינו אותם. זה כיף לדעת שמשהו שאתה עשית אותו, זה גם לשבת עליו, לשמור עליו יותר. באו ניסים לעיר ותופסים מישהו, תביא את הכסף. מה הוא עונה להם? לא רוצה. לי אין כסף, אבל פה יש... בתחילת שנה הרגשתי איזשהו צורך לעשות איזו פעולת גיבוש. אז יצרנו ערב מסתורי כזה שאף אחד לא ידע מה הולך לקרות שם. תלמידים הגיעו בסופו של דבר למקום, חיכו להם ככה מדים לכל אחד, עשינו להם איזשהו ערב גיבוש כזה עם מסע אלונקות. אני חושב שזה דבר שאפשר לעשות אותו באווירה המשפחתית שהמחנך הוא עוד פעם לא איזה סוג של מרצה קר שבא, נותן את השיעור שלו, נותן את העונשים שלו והולך הביתה. יש מוכוונות ודאגה אישית לכל ילד, כאילו הילד שלנו הפרטי. איך זה משתלב גם עם המקצוע הצבאי שלי, כסמג"ד במילואים, אני חושב שזה דווקא משתלב היטב. בשני המקרים אנחנו בונים עם. אני זוכר את יום הכיפורים הראשון שהייתי בישיבה בכיתה ט', זאת הייתה פעם ראשונה שראיתי מה זה תפילה של ישיבה. ועד היום אני שומע את המנגינות, עד היום אני מרגיש את ההרגשות, עד היום אני חווה. כי בישיבת אדרת יש משהו מיוחד, וזה ביכולת לחדור ללבבות, זה ביכולת לחדור אל האישיות פנימה. כן, בשעה 3, ממש עוד כמה דקות. יש לנו פה כיתה של עולים, לומדת עכשיו מתמטיקה. אחד מהדברים הכי מרגשים שיש בישיבה, זה לקחת תלמידים שהגיעו לפני שנה וחצי, ניילונים ממטוס, וברוך השם, לומדים עכשיו משוואות כבר, מתמטיקה, באנגלית. כשבאים לחבר'ה ואומרים לי, תשמע, עמי, אנחנו ל"ג בעומר רוצים לעשות רק איתך. ושבתות חופשיות, אנחנו לא רוצים ללכת שבת, בואו נעשה שבת אנחנו, ביחד. כל הדברים האלה הם תעודת מצוינות בשבילי, בשבילנו. החלום שלי, שהבן שלי ילמד כאן. יותר מזה אני אגיד לך, אני אשמח אם הבת שלי תתחתן עם בוגר של הישיבה.